שלום לכולם, אנחנו נמצאים בקניון עזריאלי והיום אנחנו עושים אתגר מטורף. אני אמורה לגרום לאנשים לעשות סקווטים באמצע הקניון. אתה מוכן לזה? לעשות סקווט באמצע הקניון? מה אתה אומר? אני לא אפריע. למה? נו, תעשה איתי סקווט. מה זה סקווט? ככה. מוכן? אנחנו עכשיו באמצע הקניון, אני מחפשת את למי לגשת ולגרום לו לעשות ספורט. אין לי מושג למי לעשות. נראה לי הבנות האלה זה טוב. שלום, מה קורה? בסדר, מה שלומכם? יש לכם שנייה? כן. אנחנו די במערוד, יש לנו רכבת. יש לכם רכבת מתי? ממש עוד 10 דקות. עוד רגע, לבדוק. אז רגע, שנייה, אפשר אותכם לדקה? כן, לא, תדיח הסמונה. טוב, אז תגידו רגע, אתם עושות ספורט? כן, יש לנו מאמן אישי. אוקיי, אז בואו נעשה עכשיו ספורט ככה בצורה כזאת. בקניון? תעשו איתי ספורט. בקניון, יאללה, אף אחד לא רואה. בואו נעשה ספורט, יאללה, 3, 4, ו... אני לא מאמינה שגזלתי. די! תקשיבו, אני מסתכלים עליהם. טוב, נראה לי שהם קצת באמצע משהו. בסדר, לא נורא, לא נורא, לכי. סקווטים אתה יודע לעשות? תראה לנו איך... וואי וואי, איך הוא מתאמן יופי. תראה לנו איך לעשות סקווטים, בוא תדגים אותה. אני אלמד אותך. תדגים אותה, תדגים לה. יאללה, תעשה איתי. 3, 4, ו... 2, ו4 ו5 ו6, יאללה, תעשו איתי. נראה לי שגרמתי מספיק אנשים לעשות סקווטים, ועכשיו נהפוך את זה ליותר קשה ונעשה שכיבות צמיחה. לא נראה לי שזה יעבוד, אבל בוא נראה אם אנשים יזרמו איתי. יש על מדהים, ראיתי שיש פה מישהו שמדברת בטלפון כבר שעה ואני מתה ללכת אליה. בטח שהיא לא תסכים לעשות סקווטים באמצע הקניון על מדהים. בוא נראה אם אני מצליחה לשכנע אותה. איפה היא? מה שלומך? תגידי, אפשר רגע אותך לשנייה? תגידי, את מתלמדת? את לוחמת? רגע, ואת יודעת לעשות סקווטים? לדעת, עלה עליהם. זה לא נקודה. ומה עם שכיבות צמיחה? תמיד, בכל דבר, אני לא מצליחה. מה את אומרת? בתור לוחמת ככה, שמייצגת אותנו בצה"ל, אני רוצה לראות שאת עושה שכיבות צמיחה. מה את אומרת? טוב. מה, את זורמת? איתי ביחד. יאללה, בוא נעשה. כל הכבוד, תודה רבה. תודה רבה, באמת. אני לא יודעת מה ללכת. נראה לי שמצאתי, אני אלך אליו, הוא באמצע עבודה. אנגלית, אתה יודע? הבלוג שלי. בנת. אתה עובד ככה באנגלית, אני רואה. מה הסיכוי שאתה עושה איתי עכשיו שכיבות צמיחה? אחר כך אני מזיע וזה, אני גם רוסי, אתה יודע, אני מזיע מהר. די, תעשה, כאילו. לא, שכיבות צמיחה. בעבודה תראי כופתרת בימים, אחר כך אני כולי יהיה לי בוריס. אחת בשבילי. אני מסריח. אחד? כן. אחד אבל. 3, 4, ו... תודה רבה לך. אנחנו נהפוך את זה לקצת יותר קשה. אני אלך לחבר'ה שבאמצע אוכל, זה ממש לא יפה, אבל אני אעשה את זה בכל מקרה. בוא נראה איך הם יגיבו ואם הם יזרמו איתי. בתיאבון. תגידו, אתם עושים ספורט? סליחה שאתם אוכלים צ'יפס. אני אוכלים צ'יפס, אבל אין סיכוי שאתם עושים עכשיו שכיבות צמיחה. יש מצב? כן. איזה אלוף, חבר'ה, איזה אלוף, וואי וואי. אתה תותח. רק שלא יצא לו הצ'יפס. זהו. רגע, אמרת שאתה עושה קפיצות, אז אתה יכול להדגים לי איך אתה קופץ? מסכן. תסתכלו רגע למצלמה, יופי. חבר'ה, אתם עושים ספורט או לא? שכיבות צמיחה, אתם יודעים לעשות? בוא נראה.
אם אני עושה איתכם? רק אתה חייב שעושה את השכיבות שלך הכי טוב. למה אתה לא עושה? אין לי כוח. יאללה יא מלכים! בום! כל הכבוד, אלופים. למה אתה לא עושה גם?